מצווה כ"ט היא שציוונו להעביר האש על המזבח בכל יום תמיד, והוא אמרו יתעלה, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אומר לנו הרמב"ם, יש מצווה בתורה שאש תמיד תוקד על המזבח. זאת אומרת שעל המזבח היו 3 מערכות. היינו שהיה 3 קבוצות של עצים. מערכה גדולה ששם היו מקריבים את הקורבנות. מערכה גדולה, זאת אומרת קבוצה גדולה של עצים עליה אש, שם היו מקריבים את כל הקורבנות. היה עוד מערכה יותר קטנה, זאת אומרת קבוצה של עצים בצידה, ששם מערכה שנייה של קטורת. מערכה שנייה של קטורת, הכוונה שמשם היו לוקחים, מהאש הזה, היו לוקחים את הגחלים כדי להקטיר את הקטורת. והיה מערכה שלישית, שהיא כדי לקיים את המצווה של אש תמיד תוקד על המזבח לא תרבה. כך אומר הרמב"ם, שאש תמיד תוקד על המזבח לא תרבה. זאת אומרת שיש מצווה של המזבח יהיה תמיד אש. תמיד משהו בוער על המזבח, בלי הפסק. אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. ואם כן, על המזבח היו 3 מערכות, ותמיד היה שם אש. והנה, מכיוון שידוע שבבית המקדש היה יורד אש מן השמיים לאכול את עצי המערכה, אז אם כן היה אפשר להגיד שהנה, מכיוון שאש יורד מן השמיים, מתקיימת בזה המצווה של אש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. אבל זה לא כך. אומר לנו הרמב"ם שיש מצווה גם כן על העדיות להביא את האש, כמו שכתוב, ונתנו בני אהרון הכהנים אש על המזבח. זאת אומרת שלמרות שהאש היה יורדת מן השמיים, ואם כן תמיד היה אש על המזבח, אם כן מתקיימת בזה המצווה של אש תמיד תוקד על המזבח, אבל יש דין שהכהנים הם שיביאו את האש. אם כן נסכם, המצווה כ"ט אומרת לנו שיש מצווה שעל המזבח יהיה תמיד אש, תמיד, בלי הפסק, אש תמיד תוקד על המזבח. איך צורת המצווה הזאת? צורת המצווה היא לא רק מתקיימת במה שהאש יורדת מן השמיים, אלא צורת המצווה מתקיימת בזה שגם הכהנים הם שמביאים את האש, למרות שאש יורד מן השמיים, אלא יש השתדלות של ההדיות גם כן להביא את אותו האש. והאש של המזבח היה ב3 קבוצות, מערכה גדולה, מערכה שנייה של קטורת, וגם כן מערכה שלישית שבהם מקיימים את המצווה של אש תמיד תוקד על המזבח, שאותו המערכה השלישית שהייתה מובאת על ידי הכהנים, כי האש מן השמיים היה יורד על המערכה הגדולה לאכול את הקורבנות, אבל היה גם צריך שהכהנים מביא אש. הוא מביא אש במערכה שלישית שהיא לא משמשת בכלל, היא לא משמשת. לא משתמשים שם, לא לקטורת ולא להאכילת קורבנות, כי הקורבנות היו רק במערכה הגדולה. המערכה השנייה של קטורת. נו, מה משמשת מערכה שלישית? מה משמשת מערכה שלישית? מערכה שלישית משמשת למצווה שאש תמיד תוקד על המזבח לא תכבה. ואם כן, צריך שיהיה תמיד אש. איך מתקיים את זה המצווה? במערכה השלישית שהכהן מביא כדי להבעיר את האש. צריך להדגיש עוד שכתוב כידוע בהביה והמסדר סדר המערכה משמע דגמרא ואליבא דאבא שאול, מערכה גדולה קודמת למערכה שנייה של קטורת, ומערכה שנייה של קטורת קודמת לסידור 2 גזרי עצים. זאת אומרת שכשהיו מעלים קורבן תמיד בבוקר ובין 40, כידוע היו 2 תמידים, אז היו צריך עם התמיד ללוות את התמיד עם 2 גזרי עצים. 2 גזרי עצים מלשון 2 חתיכות, 2 חתיכות של עצים שהיו מעלים עם הקורבן התמיד, והיו צריכים, חוץ מהסידור המערכה שנעשית בבוקר, מערכה גדולה, זאת אומרת סידור המערכה הגדולה קודמת למערכה שנייה של קטורת. ומערכה שנייה של קטורת, סידורה קודמת להעלאת 2 גזרי עצים ביחד עם התמיד, שאז היו מעלים 2 גזרי עצים עם תמיד של שחר וגם עם תמיד של בן 40. אם כן, היו 3 מערכות, 1 שהיו קורבנות, שנייה קטורת, שלישית רק לקיים את המצווה של אש תמיד תוקד על המזבח. בעצם אש היה יורד על המערכה הגדולה. זהו, היה אש. לא, אבל אתה צריך להביא את האש במערכה שלישית כדי שיהיה אש. וזה מסמל שאש תמיד צריכה לבעור בתוך היהודי כדי להקריב כל רגע ורגע מחייו בתור קורבן נשם.